הפעולה של חיל האוויר, גם בהתקפה, גם בהגנה, מקנה חיים לאזרחי מדינת ישראל. האיראנים לא גירדו אפילו את היכולות של חיל האוויר. אין אף טייסת שנפגעה, אין אף מטוס שנפגע, אין אף מסלול שלא מאפשר המראה, ואין שום פגיעה ברציפות שלנו. ומי שחושב שדרך ניסיון לפגוע בישראל, הוא ירתיע אותנו מלהגיב, שיסתכל על מה קורה בעזה ועל מה קורה בבירות. הדברים הם ברורים מאוד, ולחיל האוויר יש אחריות מאוד משמעותית בתוך העניין הזה. ואנחנו חזקים גם בהגנה וגם בהתקפה, ואנחנו נביא את זה לידי ביטוי. בדרך שנבחר, בזמן שנבחר, במקום שנבחר, והדברים האלה הם עבורנו, ממני ועד לכל מי שנמצא כאן, לא רק אמירה ולא רק כיוון, אלא תוכנית עבודה. אתם יודעים מה לעשות, אנחנו יודעים מה לעשות, ובקצה של זה אנחנו נגרום לכך שאנחנו מנצחים במלחמה הזאת, מחזירים את החטופים ומשיבים את תושבי הצפון לבתיהם, כשבמדינת ישראל יש הרתעה משמעותית. והחודש האחרון מבהיר את זה בצורה הטובה ביותר. יישר כוח לכם על כל העבודה המאומצת, על הקרקע, באוויר וכל מה שבאמצע.